סטודיו מהדרין, הטלית הכי מעוצבת והכי יפה והכי מיוחדת. זו התרה מסדרת תפארת, מובשת על הטלית המהודרת שלנו. כאן משובצות אבני קריסטל בגוון זהב. יש אפשרות להזמין בצורות שונות ובצבעים שונים, וגם בד ההתרה יכול להיות בצבע אחר, אם זה זהב או שחור או כחול, כל מיני בדים מיוחדים יש לנו. הטלית המהודרת שלנו היא 100% צמר רחלים. כן, זה צמר, צמר כבשים. הרעיון פה הוא טקסטורה מיוחדת שהיא מחוספסת. למה? מכיוון שכאשר מתעטפים, שמים את הטלית על הכתפיים, ואז היא מחליקה. פה אנחנו שמים טלית על, את הכיפול, טלית על הטלית, בד על בד, ואז זה לא מחליק. פחות מחליק בכל אופן. למרות שזה צמר רחלים, ולמרות שזה מחוספס, זה עדיין מאוד מאוד עדין, ורך ונעים, ועברירי ומאוד קל. אפילו הידיים שלי נראות דרכם. זה 100% צמר רחלים, כמו שאמרתי, וגם הפתיליות הם 100% צמר רחלים, כפי שההלכה מחייבת שהפתיליות והטלית יהיו מצמר רחלים, כי אז אפשר לברך על הטלית בהתעטפות מדאורייתא. כל שאר הטליתות דברים אחרים או שילובים הם ספק אם מותר לברך עליהם או ספק אם מקיימים את המצווה. פה זה טלית שהיא עם פסים שחורים, יש אפשרות להזמין בפסים כסף או לבן, כל אחד לפי המנהג שלו. אנא שתף את הסרטון שלנו, כנסו אלינו למהדרין.co, תוכלו לראות עוד רעיונות, וכדאי לעשות לנו לייק לעמוד של הפייסבוק שלנו, ככה תוכלו לראות עוד רעיונות שאנחנו מעלים. ביי ביי.